איגרת פולס אל הרומים. פרק א'. מת פולס, עבד המשיח ישוע, אשר נקרא להיות שליח ויוחד לבשורת אלוהים. בשורה שאלוהים הבטיח מקדם על ידי נביאיו בכתבי הקודש, על אודות בנו שלפי הבשר מוצאו מזרע דוד, ולפי רוח הקודש הופגן שהוא בן אלוהים בגבורה על ידי תקומה מן המתים, ישוע המשיח, אדוננו. דרכו קיבלנו חסד ושליחות, להביא לידי ציות שבאמונה בכל האומות, למען שמו. ביניהם גם אתם קרואי ישוע המשיח. ובכן, אל כל אהובי אלוהים ברומא, הנקראים להיות קדושים. חסד לכם ושלום מאת האלוהים אבינו, והאדון ישוע המשיח. ראשית, אני מודה לאלוהי על כולכם באמצעות ישוע המשיח, משום שדבר אמונתכם נשמע בכל העולם, והאלוהים אשר אני עובד אותו ברוחי בהכרזת בשורת בנו, הוא עדי לכך שאני מזכיר אתכם ללא הרף בתפילותיי, ומבקש אני תמיד כי אצליח פעם באיזה אופן שהוא לבוא עליכם, אם רצה אלוהים. שכן אני נחשף לראותכם כדי לחלוק עמכם מתנה רוחנית לחיזוקכם. כלומר, שנתעודד יחדיו באמונה המשותפת, לכם וגם לי. אינני רוצה שיעלם מכם אחי, שפעמים רבות התכוונתי לבוא עליכם, כדי שגם בקרבכם אוכל לעשות פרי כבקרב יתר הגויים. אך עד כה נמנע ממני לבוא. חייב אני ליוונים וגם לבני עמים אחרים, לבני תרבות וגם לחסרי תרבות. משום כך, ברצוני לבשר את הבשורה גם לכם, הנמצאים ברומא. אינני בוש בבשורת המשיח, שהרי היא כוח האלוהים להושיע את כל מי שמאמין, את היהודי בראשונה וגם את הלא יהודי. כי בה צדקת האלוהים מתגלית מתוך אמונה לתכלית אמונה, ככתוב, וצדיק באמונתו יחיה. ואומנם זעם אלוהים נגלה מן השמיים על כל עוולתם ורשעתם של בני אדם המעכבים ברשעתם את האמת. כי מה שנודע על אלוהים גלוי בקרבם, שהרי אלוהים גילה להם. הלא עצמותו הנעלמת, היא כוחו הנצחי ואלוהותו, נראית בבירור מאז בריאת העולם, והיותה נתפסת בשכל באמצעות הדברים הברואים. לכן אין להם במה להצטדק, שהרי למרות ידיעתם את אלוהים, לא כיבדו אותו כראוי לאלוהים, אף לא הודו לו, אלא נתפסו למחשבת הבל, ונטמטם ליבם העבלי. הם התיימרו להיות חכמים, אך נהיו לכסילים, והמירו את כבודו של אלוהים בלתי חולף, בדמות צלמו של אדם בן חלוף, ובדמות צלמי עופות, חיות ורמסים. לכן מסרם אלוהים לטומאה בידי תאוות ליבם, לחלל את גופם בינם לבין עצמם. אנשים שהמירו את אמת האלוהים בשקר, וכיבדו ועבדו את הנברא במקום את הבורא המבורך לעולמים. אמן. משום כך הסגרם אלוהים לתשוקות בזויות, עד כי אפילו נשיהם החליפו יחסים טבעיים בבלתי טבעיים, וכן גם הגברים נטשו את היחסים הטבעיים עם הנשים, ובערו בתאווה זה אל זה. גברים עשו תועבה בגברים, וקיבלו בגופם הם את הגמול הראוי לסטייה שלהם. וכיוון שלא חשבו לנכון להכיר באלוהים, הסגירם אלוהים להלוך רוח מגונה, לעשות את הדברים שאינם הגונים. אכן, מלאים הם בכל עוולה, רשע, חמדנות, רוע, מלאי קנאה, רצח, מריבה, מרמה, מזימה. הולכי רכיל הם, מוציאי דיבה, שונאי אלוהים,
חצופים, גאים, רברבנים, חורשי רעה, ממרים פיורים, חסרי הבנה, בלתי נאמנים, קשוחי לב, אכזרים. הם יודעים את חוקת אלוהים, אשר לפיה עושי מעשים כאלה ראויים למיתה. אך לא זאת בלבד שהם עושים אותם, הם גם תומכים בעושיהם. פרק ב'. על כן אתה, בן אדם החורץ משפט, אין לך במה להצטדק, ותהיה מי שתהיה, כי בשופטך את הזולת אתה מרשיע את עצמך, שכן אתה, החורץ משפט, עושה אותם דברים. אנחנו יודעים שאלוהים שופט על פי האמת את העושים דברים כאלה. ואתה, בן אדם, החורץ משפט על העושים דברים כאלה, ובעצמו עושה אותם? החושב אתה כי תימלט ממשפט אלוהים? או שמא אתה מזלזל בשפע טובו ואורך רוחו וסבלנותו, ואינך מבין כי טובו זה של אלוהים מדריך אותך לתשובה? בעקשנותך ובסירוב לבבך לחזור בתשובה, אתה צובר לך זעם ליום זעם, ביום שיתגלה משפט הצדק של אלוהים, אשר ישלם לכל איש כמעשיו. חיי עולם לאנשים המתמידים לעשות את הטוב, ומבקשים את התפארת והכבוד והעל-מוות. אך חמה וזעם לסוררים, אשר אינם נשמעים לאמת, אלא לעוולה. צרה ומצוקה על נפש כל אדם העושה רע, על היהודי בראשונה, וגם על הלא יהודי. אך תפארת וכבוד ושלום לכל העושה את הטוב, ליהודי בראשונה, וגם למי שאינו יהודי. כי אין משוא פנים עם האלוהים, שכן כל אשר חטאו בלי תורה, גם יעבדו בלי תורה, וכל אשר חטאו ויש להם תורה, על פי התורה ישפטו. הרי לא שומע תורה צדיקים לפני אלוהים, אלא המקיימים את התורה, הם אשר יוצדקו ביום שישפוט אלוהים את תעלומות בני אדם על ידי ישוע המשיח, כדבר בשורתי. כי גויים שאין להם תורה, והם מקיימים את דברי התורה כדבר מובן מאליו, הם מהווים תורה לעצמם, אף שאין להם תורה. הם מראים שפועל התורה כתוב בליבם, שכן מצפונם מעיד ומחשבותיהם מחייבות או מזכות זו את זו. אבל אם אתה נקרא יהודי, ואתה נשען על התורה ומתהלל באלוהים, ואתה יודע את רצונו ומבחין בדברים הטובים מהיותך מחונך בתורה, ואתה סמוך ובטוח כי אתה מורד דרך לעברים, אור לסרועים בחושך, מדריך לפתאים ומלמד לעוללים, ולך ביטוי הדעת והאמת שבתורה. האם לא תלמד את עצמך, אתה מלמד אחרים? אתה המכריז לא תגנוב, התגנוב אתה? אתה אומר לא תנאף, התנאף אתה? אתה מתעב את האלילים, התבזוז את מקדשיהם? אתה מתגאה בתורה, התחלל את שם אלוהים בהפרת התורה? הרי כפי שכתוב, שם אלוהים מחולל בגויים בגללכם. אמנם יש ערך למילה אם אתה מקיים את התורה, אך אם אתה מפר את התורה, מילתך נהיית לעורלה. לכן, אם ישמור ערל את משפטי התורה, האם לא תחשב לו עורלתו למילה? וערל מבחינה גופנית המקיים את התורה, יחרוץ עליך משפט, שהרי לך הכתובים והמילה, ואתה מפר את התורה. אין לו על פי מראית עין, יהודי הוא יהודי, ולא מה שנראה בגוף מהווה מילה. יהודי הוא זה שבפנימיותו הוא יהודי, ומילה היא זו שבלב, לפי הרוח, ולא לפי אות כתובה. שבחו אינו בא מבני אדם, כי אם מאלוהים. פרק ג'. אם כן,
מהו יתרונו של היהודי? או מה התועלת אשר במילה? הרבה על כל פנים. ראשית כל, בידיהם הופקדו דברי אלוהים. ואם יש שלא האמינו, אזי מה? האם יבטל חוסר אמונתם את נאמנותו של אלוהים? חלילה, צריך שיוכר כי האלוהים נאמן, וכל אדם כוזב. ככתוב, למען תצדק בדוברך, תזכה בשופטך. אבל אם רשעתנו מפגינה את הצדק של אלוהים, מה נאמר? האם יש עוול באלוהים השופך את זעמו? ואני מדבר מנקודת מבטו של האדם. חס וחלילה, שאם כן, איך ישפוט אלוהים את העולם? אך אם בגלל מרמתי משגשגת אמת האלוהים לתהילתו, מדוע עוד אשפט כחוטא? ומדוע לא נעשה את הרע כדי שיצא טוב, כפי שמעלילים עלינו וטוענים כי כך אנו אומרים? אכן, משפט צדק נחרץ עליהם. ובכן, הטובים אנו מאחרים? לא, כלל וכלל לא. שהרי כבר הוכחנו לאל, כי היהודים והגויים כאחד משועבדים כולם לחטא. ככתוב, אין צדיק, אין גם אחד. אין משכיל, אין דורש את אלוהים. הכל שר, יחדיו נאלחו. אין עושה טוב, אין גם אחד. קבר פתוח גרונם, לשונם יחליקון. חמת אחשוב תחת שפתמו, אשר עולה פיהם מלא ומרורות. רגליהם ימהרו לשפוך דם, שוד ושבר במסילותם, ודרך שלום לא ידעו. אין פחד אלוהים לנגד עיניהם. אנו יודעים כי כל מה שהתורה אומרת, היא אומרת לאנשים הכפופים לתורה, כדי שלא יהיה פתחון פה לאיש, וכל העולם יימצא השם לפני אלוהים. זאת מפני שבמעשה התורה לא יצדק לפניו כל בשר, כי התורה רק מביאה לידי הכרת חטא. אך כעת נגלתה צדקת האלוהים בלי תורה, צדקה שהתורה והנביאים מעידים עליה, והיא צדקה של האלוהים באמצעות אמונת ישוע המשיח, אל כל ועל כל המאמינים, שהרי אין הבדל. כי הכל חטאו ומחוסרי כבוד אלוהים המה, אך הם מוצדקים בחסדו, בחינם, הודות לפדות שבמשיח ישוע, אשר האלוהים שם אותו לכפרה בדמו, כפרה על יסוד אמונה. כל זה כדי להראות את הצדקה של אלוהים, בכך שבאורך רוחו פסח על חטאי העבר, ולהראות את צדקתו בזמן הזה, שהוא צדיק ומצדיק את בן אמונת ישוע. אם כן, היש מקום לגאווה? לא, אין לה מקום. הודות לאיזו תורה? של המעשים? לא, הודות לתורה של אמונה. ואומנם אנו קובעים שהאדם מוצדק על ידי אמונה ללא תלות במעשה התורה. או שמא הוא אלוהי היהודים בלבד? היינו גם אלוהי הגויים? כן, גם אלוהי הגויים הוא. שכן אלוהים אחד הוא המצדיק את הנימולים על יסוד אמונה, ואת הערלים על ידי האמונה. האם אנו מבטלים אפוא את התורה על ידי האמונה? חס וחלילה. אדרבה, אנו נותנים תוקף לתורה. פרק ד'. ובכן, מה נאמר על אברהם אבינו? מה השיג במעשים עצמם? אם אמנם מוצדק אברהם בגלל מעשים, כי אז יש לו במה להתפאר, אך לא לפני אלוהים. מה אומר הכתוב? והאמין אברהם באדוני, ויחשביה לו צדקה. והרי שכרו של עובד אינו נחשב לו כחסד,
אלא כחוב שמגיע לו. אבל זה שאינו עובד, אלא מאמין במצדיק את החוטא, אמונתו נחשבת לו לצדקה. כך גם דוד מביע את אושרו של האיש, אשר אלוהים יחשוב לו צדקה, בלי תלות במעשים. אשרי נשוי פשע, כסוי חטאה. אשרי אדם, לא יחשוב אדוני לא עוון. האם האושר הזה רק לנימולים, או גם לערלים? והרי אנו אומרים כי אמונתו של אברהם נחשבה לו צדקה. מתי נחשבה לו? כאשר היה נימול, או כשהיה ערל? לא בהיותו נימול, כי אם בהיותו ערל. הוא קיבל את אות המילה כחותם לצדקה שזכה בה בגלל האמונה בעודנו ערל, כדי שיהיה אב לכל המאמינים הבלתי נימולים, למען תחשב גם להם צדקה. ואב לנימולים, לאותם שאינם נימולים בלבד, אלא גם הולכים בעקבות האמונה שהייתה לאברהם אבינו, בטרם נימול. הרי ההבטחה כי יירש את העולם, לא ניתנה לאברהם או לזרעו על סמך תורה, אלא על סמך צדקה שהשיג באמונה. שכן, אם מחזיקי התורה הם היורשים, אזי האמונה היא לשווא וההבטחה חסרת תוקף. התורה מביאה זעם, ובמקום שאין תורה, אין עבירה על התורה. לכן, על ידי אמונה, כדי שכל זה יהיה בחסד, וההבטחה תחול על כל הצאצאים, לא רק על בני התורה, אלא גם על בני אמונת אברהם, שהוא אב לכולנו. כפי שכתוב, כי אב המון גויים נתתיך. ולעיני אלוהים אשר בו האמין, האלוהים המחיה את המתים, והקורא בשם דברים בעוד אינם בנמצא. ובאין סיבה לתקווה, הוא האמין וקיווה כי יהיה לאב המון גויים, כפי שנאמר, כה יהיה זרעך. אמונתו לא נתרופפה, גם כאשר בהיותו כבן 100 שנים, חשב על תשישות גופו ועל עקרות שרה. הוא לא חדל מאמונה, ולא פקפק בהבטחת אלוהים, אלא התחזק באמונתו, ונתן כבוד לאלוהים, בהיותו בטוח לחלוטין, כי את אשר הבטיח, יוכל גם לקיים. לכן, נחשבה לו זאת לצדקה. ולא למענו בלבד נכתב שנחשבה לו, כי אם גם למעננו. והיא עתידה להיחשב לנו, המאמינים במי שהקים את ישוע אדוננו מן המתים, אשר נמסר למוות בשל חטאינו, והוקם לתחייה כדי להצדיקנו. פרק ה'. על כן, לאחר שהוצדקנו על סמך אמונה, יש לנו שלום עם אלוהים, הודות לאדוננו ישוע המשיח. דרכו יש לנו גם גישה, באמצעות אמונה, לחסד הזה שאנו עומדים בו, ואנו מתהללים בתקווה אל כבוד אלוהים. אך לא זאת בלבד, אנחנו מתהללים גם בצרות, שכן יודעים אנו כי הצרה מביאה לידי סבלנות, והסבלנות לידי עמידה בניסיון, והעמידה בניסיון לידי תקווה, והתקווה אינה מכזיבה, כי אהבת אלוהים הוצקה לתוך ליבנו על ידי רוח הקודש שניתנה לנו. הנה, בעוד שהיינו חסרי אונים, בהגיע השעה, מת המשיח בעד הרשעים. והרי לא במהרה ימות מישהו בעד אדם צדיק, אם כי בעד האיש הטוב, אולי יעז מישהו למות. אולם אלוהים מגלה את אהבתו אלינו, בכך שהמשיח מת בעדנו, כאשר עוד היינו אנשים חוטאים. וכעת, לאחר שכבר הוצדקנו בדמו, בוודאי ובוודאי שנבשע על ידו מן הזעם. שכן, אם בזמן שהיינו אויבים נרצנו לאלוהים במות בנו, על אחת כמה וכמה נבשע בחיי בנו לאחר שכבר נרצנו. ולא זאת בלבד, אנחנו גם מתעללים באלוהים הודות לאדוננו ישוע המשיח, שבאמצעותו קיבלנו עתה את הריצוי. לפיכך, כשם שעל ידי אדם אחד
בא החטא לעולם, ועקב החטא בא המוות, כך עבר המוות לכל בני אדם, משום שכולם חטאו. הרי עוד לפני התורה היה החטא בעולם, אלא שאינו נחשב בעין תורה. בכל זאת, שלט המוות מאדם ועד משה, גם על אלה שלא חטאו בעבירה דומה לעבירה של אדם, אשר הוא דמות מקבילה לאחד שהיה עתיד לבוא. אולם, לא הרי העבירה כהרי מתנת החסד. שכן, אם בגלל העבירה של אחד מתו הרבים, על אחת כמה וכמה בחסד האדם האחד, ישוע המשיח, שפעו לרבים חסד אלוהים ומתנתו. ואין המתנה כמעשה האחד שחטא, כי המשפט עקב עבירה אחת יצא להרשעה, אבל לאחר עבירות רבות מתנת החסד היא זיכוי. שהרי אם על ידי עבירה של אדם אחד מלך המוות, כל שכן המקבלים את שפע החסד ואת מתנת הצדקה, ימלכו בחיים בגלל האחד ישוע המשיח. ובכן, כשם שעבירה אחת היא הרשעה לכל בני אדם, כן גם מעשה צדקה אחד הוא זיכוי של חיים לכל בני אדם. כי כשם שבגלל אי-ציותו של אדם אחד נעשו הרבים לחוטאים, כן גם בגלל ציותו של האחד יעשו הרבים לצדיקים. התורה באה, ובכך רבו העבירות. אבל היכן שהתרבה החטא, החסד שפע עוד יותר. וכך, כשם שהחטא מלך במוות, כן גם ימלוך החסד על ידי צדקה, והתוצאה, חיי עולם על ידי ישוע המשיח, אדוננו. פרק ו'. אם כן, מה נאמר? הנמשיך בחטא כדי שירבה החסד? חס וחלילה. אנו שמתנו לגבי החטא, איך נחיה בו עוד? אינכם יודעים כי כולנו אשר נטבלנו למשיח ישוע, למותו נטבלנו. נקברנו איתו על ידי טבילה על המוות, כדי שנתהלך גם אנחנו בחיים חדשים, כשם שהמשיח הוקם מן המתים על ידי כבודו של האב. שכן, אם התאחדנו איתו במוות דומה למותו, כך גם נתאחד איתו בתחייתו. זאת אנו יודעים, האדם הישן אשר בנו נצלב איתו, כדי שיערס גוף החטא ולא נהיה עוד עבדים לחטא. שהרי המת משוחרר מן החטא. אבל אם מתנו עם המשיח, מאמינים אנו כי גם נחיה עמו. אנחנו יודעים כי המשיח, לאחר שקם מן המתים, לא ימות עוד. המוות לא יוסיף לשלוט בו. הרי במותו מת אחת ולתמיד לגבי החטא, אך בחיותו הוא חי לאלוהים. בדרך זאת גם אתם, חישבו את עצמכם מתים לגבי החטא, החיים לאלוהים במשיח ישוע. לכן, אל ישלוט החטא בגופכם בין התמותה, ואל יכניע אתכם לתאוותיו, ואל תמסרו את איבריכם לחטא ככלים של רשע, אלא מסרו את עצמכם לאלוהים כאנשים חיים שהוקמו מן המתים, ואת איבריכם תמסרו לאלוהים ככלים של צדק. החטא לא ישלוט בכם, כי אינכם תחת יד התורה, אלא תחת יד החסד. ובכן מה? האם נחטא מפני שאין לנו תחת יד התורה, אלא תחת יד החסד? חס וחלילה. אינכם יודעים שכאשר אתם מוסרים את עצמכם כעבדים למישהו כדי לציית לו, עבדים אתם למי שאתם מצייתים, או לחטא המוליך אל מוות, או לציות המוליך אלי צדקה. אך תודה לאלוהים על שאתם, אשר קודם לכן הייתם עבדים לחטא, נשמעתם בכל לב למתכונת התורה אשר חונכתם בה, ולאחר ששוחררתם מן החטא, נעשיתם עבדים לצדקה. אני מדבר בדוגמאות אנושיות בגלל חולשתכם, חולשת בשר ודם. כמו שמסרתם את איבריכם כעבדים לטומאה ורשע,
לתכלית של רשע, כן עתה מסרו את אבריכם כעבדים לצדקה, לתכלית של קדושה. הרי בעת שהייתם עבדים לחטא, חופשיים הייתם מן הצדקה. ואולם, איזה פרי היה לכם אז מאותם דברים שאתם מתביישים בהם עכשיו? הלא המוות הוא תוצאתם. אבל כעת, כשאתם משוחררים מהחטא ומשועבדים לאלוהים, יש לכם פרי שמביא לידי קדושה, והתוצאה היא חיי עולם. כי שכר החטא הוא מוות, אבל מתנתו של אלוהים היא חיי עולם במשיח ישוע, אדוננו. פרק ז'. אחי, האם אינכם יודעים, והרי אני מדבר אל יודעי תורה, כי לתורה יש מרות על האדם כל זמן שהוא חי? האישה הנשואה קשורה לבעלה על ידי התורה כל עוד הוא חי. אך אם ימות בעלה, פטורה היא מחוק התורה הקושר אותה לבעלה. לכן, אם תנסה לאיש אחר בעוד בעלה חי, היא תיקרא נואפת. אך אם ימות בעלה, פטורה היא מאותו חוק ואינה נואפת, והיא נשאה לאיש אחר. כן גם אתם, אחי, מתתם לגבי התורה בגופו של המשיח, באופן שנעשיתם שייכים לאחר, לזה שהוא קם מן המתים, כדי שנעשה פרי לאלוהים. הרי כאשר היינו משועבדים לבשריות, תאוות החטא שנאורו על ידי התורה פעלו בעברנו לעשות פרי הגורם למוות. אבל כעת, לאחר שמתנו לגבי מה שקבל אותנו, שוחררנו מן התורה כדי לעבוד את אלוהים בחדשות הרוח, ולא ביושן של אות כתובה. אם כן, מה נאמר? האם התורה היא בחזקת חטא? חס וחלילה. אך לא הייתי יודע מהו חטא אילולא התורה. הרי לא הייתי מכיר את התאווה אילו לא אמרה התורה לא תחמוד. החטא ניצל את האיסור שבדיבר כדי לעורר בקרבי כל מיני תאוות, שכן בלי תורה החטא מת. בעבר אני הייתי חי בלי תורה, אך כשהופיע הדיבר נאור החטא לחיים, ואני מתי, ומצאתי כי הדיבר שהיה אורח לחיים גורם מוות, שכן החטא בנצלו את הדיבר הטעה אותי, ובאמצעותו המית אותי. ובכן, התורה קדושה, והדיבר הוא קדוש וישר וטוב. הייתכן מכאן שדבר טוב גרם לי מוות? בשום פנים לא. אולם החטא, למען יראה שהוא חטא, גרם לי מוות באמצעות משהו טוב, כדי שעל ידי הדיבר יובלט החטא במלוא חומרתו. אנו יודעים שהתורה היא רוחנית, אך אני הנני בשר ודם ומכור לחטא. אכן, אינני מבין את מעשיי, כי לא את מה שאני חפץ אני עושה, אלא דווקא את מה ששנוא עליי אני עושה. ואם אני עושה את מה שאינני חפץ לעשות, אני מודה שהתורה טובה. מכאן שלא עוד אני עושה את המעשה, אלא החטא השוכן בי, שהרי אני יודע כי בי, כלומר בבשרי, לא שוכן הטוב. אמנם לרצות אני יכול, אך לעשות את הטוב אינני יכול. כי אינני עושה את הטוב שאני חפץ בו, אלא את הרעה שאינני חפץ בו, אותו אני עושה. ואם אני עושה את מה שבניגוד לרצוני, הרי שלא עוד אני עושה אותו, אלא החטא השוכן בי. לפיכך, אני מוצא את החוק הזה. רצוני לעשות את הטוב, אלא שהרע עומד לפניי. באדם הפנימי שבי אני שמח בתורת אלוהים, אך בעבריי אני רואה חוק אחר, והוא נלחם נגד החוק שבשכלי, ומשעבד אותי לחוק החטא השורר בעבריי. אוי לי אדם אומלל שכמותי, מי יצילני מגוף זה שהמוות בו? תודה לאלוהים על ישוע המשיח אדוננו. ובכן, בשכלי אני עבד לתורת אלוהים, אך בבשרי אני משועבד לחוק החטא.
פרק ח'. לכן אין עכשיו שום הרשעה על אלה שנמצאים במשיח ישוע, כי חוק רוח החיים שבמשיח ישוע שחרר אותי מחוק החטא והמוות, שכן מה שלא יכלה התורה לעשות מפני שלא יכלה להתגבר על הבשר, זאת עשה אלוהים. הוא שלח את בנו לבוש בשר בדמות בשר החטא, להיות קורבן על החטא, וחרץ את דינו של החטא בבשר, כדי שחוקת התורה תתקיים בנו, המתהלכים לא לפי הבשר, אלא לפי הרוח. אנשים שחיים לפי הבשר הוגים במה ששייך לבשר, אך אנשים שחיים לפי הרוח הוגים במה ששייך לרוח. מחשבות הבשר מוות הן, אבל מחשבות הרוח הן חיים ושלום. שהרי מחשבות הבשר עוינות את אלוהים, מפני שאינן נכנעות לתורת אלוהים, אף אינן יכולות להיכנע. והכפופים לבשר אינם יכולים להיות רצויים לאלוהים. אך אתם אינכם כפופים לבשר, כי אם לרוח, אם אמנם רוח אלוהים שוכנת בכם. ומי שאין לו רוח המשיח אינו שייך למשיח. אבל אם המשיח בקרבכם, אזי הגוף אמנם מת עקב החטא, אך הרוח היא חיים מפני שהוצדקתם. ואם רוחו של המקים את ישוע מן המתים שוכנת בקרבכם, אזי הוא שהקים את המשיח מן המתים יחיה גם את גופכם בין התמותה על ידי רוחו השוכנת בקרבכם. לכן אחי, חייבים אנחנו, אך לא לבשר חייבים אנו שנחיה על פיו, כי אם תחיו לפי הבשר תמותו, אך אם על ידי הרוח תמיתו את מעללי הגוף תחיו. כל אשר מודרכים על ידי רוח אלוהים, בנים הם לאלוהים. הרי לא קיבלתם רוח של עבדות לחזור אל הפחד, אלא קיבלתם רוח המקנה מעמד של בנים, וברוח זאת אנו קוראים אבא, אבינו. הרוח עצמה מעידה יחד עם רוחנו שבנים לאלוהים אנו, ואם בנים, אזי יורשים, יורשי נחלת אלוהים, וגם יורשים השותפים למשיח, שכן סובלים אנו עמו, כדי שגם נזכה לכבוד עמו. אני סבור שסבלות הזמן הזה אינם שקולים כנגד הכבוד העתיד להיגלות בנו. כל הבריאה מצפה בכיסופים להתגלות הבנים לאלוהים. הן הבריאה הוכנעה להבל, לא מרצונה, אלא על ידי המכניע אותה, וזאת בתקווה. שהרי גם הבריאה עצמה תשוחרר משעבוד הכיליון אל החירות והכבוד של הבנים לאלוהים. אנו יודעים שכל הבריאה נאנחת וסובלת כבצירי לידה עד היום הזה. ולא זאת בלבד, אלא גם אנחנו, שיש לנו ביקורי הרוח, נאנחים בנפשנו ומצפים למימוש אימוצינו לבנים, לפדות גופנו, שכן בתקווה נושענו. אך תקווה לדבר שנראה לעיניים אינה תקווה, כי מדוע יקווה אדם למה שהוא רואה? אבל אם אנו מקווים לדבר שאיננו רואים, אזי אנחנו מצפים לו בסבלנות. וכן גם הרוח עוזרת לנו בחולשותנו, כי אין אנו יודעים להתפלל כראוי, ואולם הרוח עצמה מפגיעה בעדינו בהנחות עמוקות ממילים, והבוחן לבבות יודע את מחשבות הרוח, מפני שהיא מפגיעה בעד הקדושים בהתאם לרצון אלוהים. אנו יודעים כי אלוהים גורם לכך שכל הדברים חוברים יחד לטובת אוהביו, הקרויים על פי תוכניתו. שכן את אלה שהכיר מקדם, אותם גם יעד להידמות לצלם בנו, כדי שיהיה הבכור בין אחים רבים. ואת אלה שיעד להם גם קרא, ואת הקרויים גם הצדיק, ואת המוצדקים אף פאר בכבודו. אם כן, מה נאמר על הדברים האלה? אם אלוהים איתנו, מי יעמוד נגדנו?
הוא אשר לא חסך את בנו שלו, אלא מסר אותו בעד כולנו, האם לא יעניק לנו איתו את הכל? מי יטען נגד בחירי אלוהים? הרי אלוהים הוא המצדיק. מי המרשיע? המשיח ישוע אשר מת, ולא עוד, אלא שקם לתחייה, אשר נמצא לימין האלוהים ומפגיע בעדינו. מי יפרידנו מאהבת המשיח? האם צרה או מצוקה, רדיפות או רעב? האם ערום או סכנה או חרב? ככתוב, כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצאן טבחה. ברם, בכל אלה אנחנו יותר ממנצחים בעזרת האוהב אותנו. ואני בטוח כי לא המוות ולא החיים, לא מלאכים ולא שליטים, לא דברים שבהווה ולא דברים שעתידים לבוא, לא כוחות, לא גבהים ולא מעמקים, ולא שום יצור אחר, לא יוכלו להפרידנו מאהבת אלוהים שבמשיח ישוע אדוננו. פרק ט'. אמת אני מדבר במשיח, אינני משקר. מצפוני מעיד עמדי ברוח הקודש. כי גדול צערי וליבי דואב תמיד, עד כי הייתי מוכן להיות מנודה מן המשיח למען החי, שהם בני עמי, עצמי ובשרי, בני ישראל, אשר להם מעמד הבנים, הכבוד, הבריתות, מתן התורה, עבודת הקודש וההבטחות. להם האבות, ומהם מצד ייחוסו האנושי, המשיח, שהוא מעל כל אל מבורך לעולמים. אמן. לא כאילו דבר אלוהים שב ריקם, הרי לא כל אשר מישראל, ישראל הם. גם לא משום היותם צאצאי אברהם, הכל בנים, אלא ביצחק יקרא לך זרע. כלומר, לא בני הבשר הם הבנים לאלוהים, אלא בני ההבטחה נחשבים לזרע. הן זה דבר ההבטחה. למועד אשוב אליך כעת חיה, ולשרה בן. ולא זו בלבד, אלא גם רבקה, בהיותה הרע לאיש אחד, ליצחק אבינו, בטרם נולדו בניה, ובטרם עשו טוב או רע, נאמר לה, ורב יעבוד צעיר, כדי שתיקון תוכנית אלוהים המושתתת על בחירה, לא מתוך מעשים, אלא לפי קריאתו של הקורא. ככתוב, ואוהב את יעקב, ואת עשיו שנאתי. אם כך, מה נאמר? היש אי צדק אצל אלוהים? חס וחלילה. הרי למשה הוא אומר, וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר ארחם. לפיכך, אין זה בידיו של האדם הרוצה, או המתאמץ, כי אם בידי אלוהים המרחם. ואכן, אומר הכתוב לפרעה, בעבור זאת העמדתיך, בעבור ארותך את כוחי, ולמען ספר שמי בכל הארץ. ובכן, הוא מרחם על מי שהוא רוצה, ומקשה את לב מי שהוא רוצה. אזי, אתה תאמר לי, מדוע הוא עוד מאשים? שהרי מי יעמוד נגד רצונו? אך מי אתה, בן אדם, כי תתווכח עם אלוהים? האם יאמר מעשה לעושהו, מדוע ככה עשיתני? האם יוצר אינו רשאי ליצור מאותו חומר כלי אחד לכבוד וכלי אחר לשימוש שאין בו כבוד? ומה אם אלוהים, אף כי חפץ להראות את זעמו ולגלות את כוחו, סבל באורך רוח רב כלי זעם מוכנים להרס, כדי לגלות את עושר כבודו בכלי חנינה שמראש הכין אותם לכבוד? כלומר, אותנו אשר גם קרא, לא רק מקרב היהודים, אלא גם מקרב הגויים. כמו שהוא אומר גם בהושע, אקרא ללא עמי, עמי, וללא רוחמה, רוחמה. והיה במקום אשר יאמר להם, לא עמי אתם, יאמר להם, בני אל חי. וישעיהו מכריז על ישראל,
כי אם יהיה מספר בני ישראל ככל הים, שאר ישוב בו. כי חלה ונחרצה אדוני עושה בקרב הארץ. וכן אמר ישעיהו קודם לכן, לולי אדוני צבאות הותיר לנו שריד, כמעט כסדום היינו, לעמורה דמינו. אם כן, מה נאמר? גויים שלא רדפו צדקה, השיגו צדקה, אבל צדקה שעל יסוד אמונה. ישראל לעומת זאת, חתרו לתורה של צדקה, אך לתורה זו לא הגיעו. מדוע? מפני שלא ביקשוה מתוך אמונה, אלא מתוך מעשים. הם נכשלו באבן הנגף, ככתוב, הנני ייסד בציון אבן נגף וצור מכשול, והמאמין בו לא יבוש. פרק י. אחי, משאלת ליבי ותפילתי לאלוהים בעד ישראל, שיבשעו. אני מעיד עליהם שיש להם קנאה לאלוהים, אבל קנאה שאין עמה דעת. כי מאחר שלא ידעו את צדקת האלוהים, וניסו להקים צדקה משלהם, לא נכנעו לצדקה של אלוהים. הרי המשיח הוא תכלית התורה, כדי שיוצדק כל מי שמאמין. משה אמנם כתב על הצדקה שמתוך התורה, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. אך כך אומרת הצדקה שמתוך אמונה. אל תאמר בלבבך מי יעלה השמיימה, זאת כדי להוריד את המשיח. או מי ירד לתהום, זאת כדי להעלות את המשיח מן המתים. אבל מה היא אומרת? כי קרוב אליך הדבר בפיך ובלבבך. זהו דבר האמונה שאנו מבשרים. ואם אתה מודה בפיך שישוע הוא האדון, ומאמין בלבבך שאלוהים הקים אותו מן המתים, תיוושע. הרי בליבו מאמין איש ויוצדק, ובפיו יודע ויוושע. והכתוב אומר, כל המאמין בו לא יבוש. אין הבדל בזה בין יהודי ללא יהודי, כי אדון אחד לכולם, ורב חסד הוא לכל הקוראים אליו, שכן כל אשר יקרא בשם אדוני ימלט. אך כיצד יקראו אל מי שלא האמינו בו? וכיצד יאמינו בזה שלא שמעו אותו? וכיצד ישמעו באין מבשר? כיצד יבשרו אם לא ישלחו? אין כתוב, מה נאהבו רגלי מבשרי טוב. אבל לא הכל צייתו לבשורה, שכן ישעיהו אומר, אדוני, מי האמין לשמועתנו? לפיכך, האמונה באה בשמיעה, והשמיעה בהכרזת דבר המשיח. שואל אני, האם לא שמעו? בוודאי שכן. הלא בכל הארץ יצא קבם, ובקצה תבל מיליהם. ועוד שואל אני, האם ישראל לא ידע? הרי משה כבר אמר, אני אקניעכם בלא עם, בגוי נבל אך איסכם. וישעיהו מעז לומר, נמצאתי ללא ביקשוני, נדרשתי ללא שאלו. והוא אומר לישראל, פרסתי ידיי כל היום, אל עם סורר ומורה. פרק י. אם כן, שואל אני, האם נטש אלוהים את עמו? בשום פנים לא. הרי גם אני, בן עם ישראל, מזרע אברהם ומשבט בנימין. אלוהים לא נטש את עמו, העם שהוא ידע מקדם. וכי אינכם יודעים מה אומר הכתוב על אליהו, כיצד התלונן על ישראל לפני אלוהים, אדוני, את נביאיך הרגו, ואת מזבחותיך הרסו, ויוותר אני לבדי, ויבקשו את נפשי. אך מה אומר לו דבר אלוהים? השארתי לי 7,000 אשר לא חראו לבעל. כן גם בימינו נשארה השארית על פי בחירה של חסד, ואם בחסד, הרי
שלא עוד מתוך מעשים, אחרת החסד חדל להיות חסד. ובכן מה? ישראל לא השיג את מבוקשו, אבל הנבחרים השיגו, והשאר הקשו לבבם, ככתוב, נתן להם האלוהים רוח תרדמה, עיניים לא לראות ואוזניים לא לשמוע עד היום הזה. ודוד אומר, יהי שולחנם לפח ולרשת ולמוקש ולשילומים להם, תחשכנה עיניהם מראות ומותניהם תמיד עמעד. על כן שואל אני, האם מעדו כדי שיפלו ללא קום? חס וחלילה, אלא שבמעידתם הישועה לגויים, להקניא אותם. ואם מעידתם יושר לעולם, והפסדם הוא אושר לגויים, שלמותם על אחת כמה וכמה. עליכם הגויים אני מדבר, בהיותי אני שליח לגויים, מכבד אני את שירותי, בתקווה לעורר קנאה בבני עמי, ולהושיע כמה מהם. הרי אם הדחתם היא רצוי בשביל העולם, מה תהיה השבתם, אם לא תקומה ממוות אלי חיים? אם תרומת העיסה קודש, כן גם כל הבצק, ואם השורש קודש, כן גם הענפים. ואם נחרטו כמה ענפים מעץ הזית, ואתה זית בר, הורכבת במקומם ושותפת בשורש העץ ובלשדו, אזי אל תתנסה על הענפים. אם תתנסה, דע לך שלא אתה נושא את השורש, אלא השורש נושא אותך. אתה תאמר, הענפים נחרטו כדי שהורכב אני. יפה, בגלל אי אמונה נחרטו. אך אתה על ידי אמונה מחזיק מעמד. אל תתגאה, אלא ימלא יראה, שהרי אם לא חס האלוהים על הענפים המקוריים, גם עליך לא יחוס. לכן, שים לב לטובו של אלוהים ולחומרתו. מחד גיסא, חומרה כלפי הנכשלים. מאידך גיסא, טובו של אלוהים עליך, אם תעמוד בטובו. ולא, גם אתה תיכרת. ואם לא ימשיכו בחוסר אמונתם, יורכבו גם הם, שכן אלוהים יכול להחזירם ולהרכיבם. הרי אם אתה נחרטת מעץ זית בר מטבעו, ובניגוד לטבע הורכבת על עץ זית טוב, כל שכן אלה המקוריים יורכבו על עץ הזית שלהם. בן החי, אינני רוצה שיעלם מכם הסוד הזה, פן תהיו חכמים בעיניכם, שהרי קהות לב אחזה במידת מה את ישראל, עד אשר ייכנס מלוא הגויים, וכך כל ישראל יבשע, כמו שכתוב, ובא מציון גואל, וישיב פשע מיעקב. ואני זאת בריתי אותם, כי אסלח לעוונם. אמנם במה שנוגע לבשורה הם אויבים בגללכם, אבל במה שנוגע לבחירה, אהובים הם בגלל האהבות. שהרי אין האלוהים מתחרט על מתנותיו ועל בחירתו. וכשם שאתם בעבר לא צייתם לאלוהים, אך כעת רוחמתם, אגב אי ציותם, כן גם אלה לא צייתו כעת, וכך ברחמים אשר הושפעו עליכם, ירוחמו גם הם כעת. כי אלוהים קלה את הכל באי ציות, כדי שירחם על הכל. מה עומק עושר האלוהים? מה עומק חוכמתו ודעתו? אין חקר למשפטיו, ואין משיג את דרכיו. כי מי תיקן את רוח אדוני, ואיש עצתו יודיענו? ומי הקדים לתת לו דבר, וישולם לו? הרי הכל ממנו, הכל דרכו, והכל אליו. לא הכבוד לעולמים. אמן. פרק י"ב. ובכן אחי, בגלל רחמי אלוהים,
אני מבקש מכם שתמסרו את גופכם קורבן חי, קדוש ורצוי לאלוהים. כך תעבדו עבודה שבלב. ואל תדמו לעולם הזה, כי אם השתנו על ידי התחדשות הדעת, כדי שתבחינו מהו רצון אלוהים, מהו הטוב והרצוי והמושלם בעיניו. על סמך החסד אשר ניתן לי, הריני אומר לכל אחד מכם, איש אל יחשוב את עצמו ליותר משראוי לו לחשוב, אלא יהא צנוע בהערכתו, כמידת האמונה שהעניק לו אלוהים. כשם שבגוף אחד יש לנו איברים רבים, ולא לכל האיברים אותו תפקיד, כך אנחנו הרבים מהווים גוף אחד במשיח, וכל אחד איבר לחברו. ויש לנו מתנות שונות, לפי החסד שניתן לנו. אם נבואה, הרי כמידת האמונה. ואם לאיש שירות, ישרת. אם הוא מורה, ילמד. מי שמתנתו העידוד, יעודד. הנותן, ייתן בתום לב. המנהיג, ימלא תפקידו בשקידה. והגומל חסד, יעשה זאת במאור פנים. תהא אהבתכם ללא העמדת פנים. שנאו את הרע ודבקו בטוב. אהבו איש את רעהו באהבת אחים כנה. הקדימו לנהוג כבוד איש ברעהו. שקדו ואל תתעצלו. היו נלהבי רוח ושרתו את האדון. גילו בתקווה, היו סבלנים בצרה, התמידו בתפילה. תנו את חלקכם לצורכי הקדושים, ושאפו לקבל אורחים. ברכו את רודפיכם, ברכו ואל תקללו. שמחו עם השמחים ובכו עם הבוכים. היו תמימי דעים זה עם זה. אל תהלכו בגדולות ואל תיבדלו מאנשים פשוטים. אל תהיו חכמים בעיניכם. אל תשלמו לאיש רעה תחת רעה. בקשו את הטוב בעיני כל בני אדם. עד כמה שהדבר בידיכם, חיו בשלום עם כל אדם. יקיריי, אל תתנקמו, אלא הניחו לזעם, כי כתוב, לי נקם ושילם, אמר אדוני. אבל אם רעב שונאך, האכילהו לחם, ואם צמא, השקהו מים, כי גחלים אתה חוטא על ראשו. אל תניח לרע להתגבר עליך, אלא יתגבר על הרע בטוב. פרק י"ג. כל אדם ייכנע לרשויות השלטון, שהרי אין שלטון אלא מטעם אלוהים. והשלטונות הנוכחיים נקבעו מטעם אלוהים. לפיכך, כל המתקומם נגד השלטון מתנגד לצו אלוהים, והמתנגדים יביאו על עצמם משפט. הרי אין פחד השליטים על עושה הטוב, אלא על עושה הרע. האם אתה רוצה שלא לפחד מן השלטונות? עשה את הטוב ותזכה לשבח מהם. השלטונות הם משרתי אלוהים לטובתך. אך אם תעשה את הרע, עליך לפחד. שהרי לא לחינם הם מחזיקים בחרב, כי משרתי אלוהים הם לנקום ולשפוך זעם על עושי הרע. לכן עליך להיכנע, לא רק בגלל הזעם, אלא גם בגלל המצפון. ולכן אתם גם משלמים מיסים, כי משרתי אלוהים הם השוקדים על מילוי תפקידם זה. תנו לכל אדם מה שמגיע לו. מס למי שעל המס, מכס למי שעל המכס, יראה למי שראוי לרוא ממנו, כבוד למי שמגיע לו כבוד. אל תהיו חייבים דבר לאיש מלבד אהבת הזולת, כי האוהב את הזולת קיים את התורה. הן המצוות לא תנאף, לא תרצח, לא תגנוב, לא תחמוד, וכל מצווה אחרת כלולות במאמר הזה,
ואהבת לרעך כמוך. אהבה אינה גורמת רעה לזולת, לכן האהבה היא קיום התורה במלואה. נוסף על כך, ידועים לכם הזמנים, היינו שכעת השעה להתעורר מן השינה, כי ישועתנו קרובה עכשיו יותר משהייתה ביום שהתחלנו להאמין. הלילה חולף והיום קרב. על כן נסירה מעלינו את מעשי החושך ונלבש את שריון האור. וכמו ביום נתנהגנה כיאות, לא בעוללות ובשכרות, לא בזימה ופריצות, לא בריב וקנאה, כי אם לבשו את האדון ישוע המשיח, ואל תדאגו לגוף במגמה להשביע את התאוות. פרק י"ד. קבלו את החלש באמונה, אך לא לשם ויכוחים על דעות. אחד מאמין שמותר לאכול הכל, אחר שהוא חלש אוכל מאכלים צמחיים. אל יבוז האוכל לזה שאינו אוכל, וזה שאינו אוכל אל יחרוץ משפט על האוכל, שכן אלוהים קיבל אותו ברצון. מי אתה כי תשפוט את עבדו של אחר? הרי בעיני אדוניו הוא עומד או נופל. אך הוא יעמוד, כי האדון יכול לעזור לו לעמוד. יש אדם המחשיב יום אחד יותר מיום אחר, ויש שמחשיב כל יום ויום. יהיה כל אדם בטוח בדעתו. מי שמחשיב את היום מחשיב אותו לשם אדוני. האוכל אוכל לשם אדוני, שכן הוא מודה לאלוהים. וזה שאינו אוכל, לשם אדוני אינו אוכל, וגם הוא מודה לאלוהים. איש מאיתנו אינו חי את חייו לשם עצמו, ואיש אינו מת לשם עצמו. כשאנו חיים, לשם האדון אנו חיים. כשאנו מתים, לשם האדון אנו מתים. לפיכך, בין שחיים בין שמתים, לאדון אנו שייכים. שהרי המשיח מת וקם שוב לחיים, כדי שיהיה אדון גם למתים גם לחיים. ומדוע אתה חורץ משפט על אחיך? מדוע אתה בז לאחיך? הרי כולנו נעמוד לפני כס המשפט של אלוהים. הלא כתוב, חי אני נאום אדוני, כי לי תכרע כל ברך, וכל לשון תודה לאלוהים. ובכן, כל אחד מאיתנו ייתן דין וחשבון על עצמו לפני אלוהים. לכן, אל נשפוט עוד איש את רעהו, אלא שזה יהיה שיפוטכם, שלא ייתן איש אבן נגף או מכשול לפני אחיו. יודע אני, וגם בטוח אני באדון ישוע, ששום דבר אינו טמא בפני עצמו, אלא טמא הוא למי שחושב אותו לטמא. אם בגלל המאכל שלך נגרם צער לאחיך, הרי שאינך מתהלך עוד בדרך של אהבה. אל נא תהרוס במאכלך אדם שהמשיח מת בעדו. ובכן, שלא יצא שם רע למה שטוב בעיניכם. כי מלכות אלוהים אינה אכילה ושתייה, אלא צדק ושלום ושמחה ברוח הקודש. מי שמשרת את המשיח בדרך זו, רצוי הוא לאלוהים ומקובל על הבריות. לכן, נחתור נא אל דברים שמביאים לידי שלום, ואל דברים שבאמצעותם יבנה איש את רעהו. אל תהרוס את מלאכת אלוהים בגלל מאכל. אמנם הכל טהור, אך רע המעשה כשאדם אוכל והאכילה היא למכשול. מוטב שלא לאכול בשר ולא לשתות יין, ולהימנע מכל מה שיש בו כדי להכשיל את אחיך. יש לך אמונה? חיה בה בעצמך לפני אלוהים. אשרי האיש שאינו מרשיע את עצמו במה שהוא בורר לו. אך האוכל ובליבו ספק, אשם, כי לא מתוך אמונה פעל.
וכל מה שאינו מתוך אמונה, חטא הוא. פרק ט"ו. אנחנו החזקים חייבים לשאת את חולשות החלשים ולא לבקש הנאה לעצמנו. כל אחד מאיתנו ידאג לטובת רעהו, כדי שרעהו ייבנה. שכן גם המשיח לא ביקש הנאה לעצמו, אלא ככתוב, חרפות חורפיך נפלו עלי. והרי כל מה שנכתב מקדם נכתב להדרכתנו, כדי שתהיה לנו תקווה מתוך הסבלנות והנחמה שבכתובים. ואלוהי הסבלנות והנחמה ייתן ותהיו תמימי דעים זה עם זה כרצון המשיח ישוע, כדי שבלב אחד ובפה אחד תהללו את אלוהים, אבי אדוננו, ישוע המשיח. על כן, קבלו איש את רעהו, כשם שגם המשיח קיבל אותנו לכבוד אלוהים. ואני אומר שהמשיח היה למשרת הנימולים בגלל נאמנות אלוהים, כדי לקיים את ההבטחות שניתנו לאבות. וכדי שהגויים יעללו את אלוהים על הרחמיו, ככתוב, על כן עודך בגויים ולשמך הזמרה. ועוד הוא אומר, הרנינו גויים עמו. ועוד, הללו את אדוני כל גויים, שבחוהו כל האומים. וישעיהו אומר, והיה שורש ישי, אשר עומד לנס עמים, אליו גויים ידרשו. ואלוהי התקווה ימלא אתכם כל שמחה ושלום באמונתכם, כדי שתגאה בכם התקווה בכוח רוח הקודש. אני בטוח, אחי, שאתם שופעים טוב, מלאים כל דעת, ויודעים גם להוכיח איש את רעהו. בכל זאת, כתבתי לכם פה ושם בהעזה רבה למדי, כמי שמעורר את זיכרונכם, וזאת על סמך החסד הנתון לי מאת אלוהים, להיות משרת קודש של המשיח ישוע בשביל הגויים, ולכהן בבשורת אלוהים, כדי שהגויים יהיו למנחה רצויה, מקודשת ברוח הקודש. לכן, הודות למשיח ישוע, אני יכול להתגאות בדברים השייכים לאלוהים, ולא אעז לדבר בלתי על הדברים שהמשיח עשה דרכי, כדי להביא את הגויים לידי ציות, וזאת על ידי דיבור ומעשה, בכוח אותות ומופתים, ובכוח רוח הקודש, באופן שהספקתי לבשר את בשורת המשיח מירושלים וסביבותיה עד אילוריקון. ואומנם השתדלתי לבשר במקומות שטרם השמיעו בהם את שם המשיח, כדי שלא אבנה על יסוד של אחרים, אלא ככתוב, אשר לא סופר להם ראו, ואשר לא שמעו התבוננו. לכן, גם פעמים רבות נמנע ממני לבוא עליכם, אבל כעת, הואיל ואין לי עוד מקום לפעולה באזורים האלה, ושנים רבות משתוקק אני לבוא עליכם, אני מקווה שבדרכי לספרד אסור לראותכם, ולאחר שאענה קימה אצלכם, תשלחוני להמשך דרכי. אולם כעת אני עולה לירושלים לעזרת הקדושים, כי מקדוניה ואחיה ראו לנכון לתרום תרומה לעניי הקדושים. הם ראו זאת לנכון, וזוהי חובתם כלפיהם. שכן, אם הגויים שותפו בדברים הרוחניים שלהם, עליהם גם לסייע להם בדברים חומריים. לכן, לאחר שאשלים זאת ואמסור לכם בחתימתי את התרומה הזאת, אסור עליכם בדרכי לספרד. אני בטוח כי כאשר אבוא עליכם, אבוא במלוא ברכת המשיח. ואני מבקש מכם, אחי, למען אדוננו ישוע המשיח, ולמען אהבת הרוח, להיאבק יחד איתי בתפילות לאלוהים בעדי, כדי שאנצל מידי הסוררים בארץ יהודה, ושירותי למען ירושלים יהיה לרצון בעיני הקדושים, וכדי שאבוא עליכם בשמחה,
ברצון אלוהים, ואנוח בחברתכם. אלוהי השלום עם כולכם. אמן. פרק ט"ז. אני ממליץ לפניכם על אחותנו פבי, שמשית הקהילה בקנקריה. קבלו נא אותה באדון כיאה לקדושים, ועזרו לה בכל דבר שתזדקק לכם. כי אכן הייתה עזר לרבים וגם לי. דרשו בשלום פריסקילה ואקילס, חבריי לעבודה במשיח ישוע, אשר סיכנו את ראשם בעד נפשי, ולא רק אני מכיר להם טובה, אלא גם כל קהילות הגויים, ודרישת שלום לקהילה שבביתם. דרשו בשלום אפינטוס, יקירי, שהיה פרי ראשון למשיח במחוז אסיה. דרשו בשלום מרים, שעמלה רבות בשבילכם. דרשו בשלום אנדרוניקוס ויוניאס, בני עמי, שהיו איתי במאסר. נכבדים הם בקרב השליחים, וגם היו במשיח לפניי. דרישת שלום לאמפליאטוס, יקירי באדון. דרישת שלום לאורבנוס, חברינו לעבודה במשיח, ולאסתחיס, יקירי. דרישת שלום לאפליס, הבחון במשיח, ולבני ביתו של אריסטובולוס. דרישת שלום לאורודיון, בן עמי, ולבני ביתו של נרקיסוס, אשר באדון. דרישת שלום לטרפיינה וטריפוסה, העמלות באדון, ולפרסיס החביבה, שעמלה רבות באדון. דרישת שלום לרופוס, הנבחר באדון, ולאמו שהיא כאם לי. דרישת שלום לאסינקריטוס, לפליגון, להרמס, לפטרובס והרמס, ולאחים אשר איתם. דרישת שלום לפלילולוגוס ויוליה, לניריאס ואחותו, לאולימפס וכל הקדושים אשר איתם. ברכו לשלום איש את רעהו בנשיקה קדושה. כל קהילות המשיח דורשות בשלומכם. ואני מבקש מכם, אחי, הישמרו מן המעוררים מחלוקות ומן המכשילים הפועלים בניגוד ללימוד שלומדתם, והתרחקו מהם. אנשים כאלה אינם משרתים את אדוננו המשיח, אלא את הכרס שלהם, ובאמרי נועם ובדיבורים יפים הם מוליכים שולל את לב התמימים. שמח אני עליכם, כי ציותכם נודע לכל, אבל רצוני שתהיו חכמים לטוב ותמימים לגבי הרע, ואלוהי השלום יכריע במהרה את השטן תחת רגליכם. חסד אדוננו ישוע המשיח עמכם. תימותאוס, חברי לעבודה, וגם לוקיוס ויסון וסוסיפטרוס, בני עמי, דורשים בשלומכם. אני, טרטיוס, הכותב את האיגרת הזאת, שואל בשלומכם באדון. גאיוס, המארח אותי ואת כל הקהילה, דורש בשלומכם. ארסטוס, גזבר העיר, וקוורטוס, אחינו, דורשים בשלומכם. חסד אדוננו ישוע המשיח עם כולכם. אמן. והוא אשר יכול לחזק אתכם לפי בשורתי והכרזת ישוע המשיח, לפי התגלות הסוד שהיה כמוס בעיתות עולם, אך כעת בפקודת אלוהי עולם נתגלה על ידי כתובים נבואים ופורסם לכל הגויים, כדי להביאם לידי ציות שבאמונה. הוא האלוהים אשר לא לבדו החוכמה, לא הכבוד, על ידי ישוע המשיח, לעולמי עולמים. אמן.